אוי, תודה לאברהם טל, איזה שיר יפה. כן. דרך, נשאלנו מקודם במהלך ההפסקה, שאלנו מי שר את השיר המקור, מאמי מאמי, יש שם אלבום צדוק, יש טיפק. כן, מי ביצע את זה ב... אני לא יודע. אולי בפייסבוק אפשר לכתוב לנו מי ביצע את המאמי מאמי חזרי אליי ראשון. זה הזדמנות להגיד, כנסו לתף של רדיו קול עכו, תעשו לייק, תעשו שר, תצפו בנו בשידור חי. אחרי הכל רונן פה השקיע בחולצה משובצת ואני השקעתי בחולצה שלא יודע מה כתוב עליה. זה הזדמנות, ובאמת אולי מישהו יגיד לנו מי כתב, לא מי כתב, מי שר במקור את השיר מאמי, שיר אחד השירים הכי יפים שם ישראלית. אם מישהו יודע, דרך אגב, בתחנת רדיו זה ויקטור, אחרי התוכנית הספורט, אבל אני לא יודע, אני מקווה שהוא שומע אותנו, אז ויקטור, זה הזמן שלך. טוב, אדי כהן אמר שעוד שתי דקות נחל על אותו לשידור. בינתיים, סתם חשוב לי מיכה גודמן. פשוט אני קראת הספר שלו בדרך כלל את הנושא הזה של חיבור בין יהדות לאסלאם, הוא מזכיר במיקוד 67. הוא מזכיר. הוא מזכיר, ונעשו ניסיונות כאלה, זאת אומרת של... שיתוף פעולה דתי, הרב פרומן הוביל מהלכים, הרב פרומן זכרונו לברכה. איזה בדיוק מהלך זה? הוא ניסה לחבר, באמת הוא ראה שהחיבור בין היהודים הדתיים לבין המוסלמים הדתיים יכול להניב איזשהו קר לשיח ושיתוף פעולה, והוא באמת היה הניע כיוון חשיבה כזה. ויצא משהו מזה? לא, לא. א', לצערנו הרב פרומן הלך לעולמו שלו נפטר. ולא, היה גם סיבה אחרת שזה לא הצליח, כי המהלך היה דתי, והמהלך לא צריך להיות דתי. צריך להבין את ה... מה צפוי לנו? לא, אז זהו, עכשיו אני צריך לעשות דוקטור אדי כהן. הצלחת, אז קדימה. אז בואו נפתח. מלחמת ששת הימים התרחשה לפני 50 שנה, לוותה, כידוע, כולנו מכירים, כל חטופות ניצחון, שחרור ירושלים, יהודה, שומרון, רצועת עזה, חצי האי סיני, רמת הגולן. אך עם זאת, יש סיפור בנושא של אותה מלחמה, סיפור שטרם סופר, הסיפור של המיעוט היהודי הזעום שנותר בארצות ערב וספג את נחת זרועם של המנהיגים הערבים ששאפו לנקמה. בנושא זה דרש דוקטור אדי כהן, יושב ראש פורום קדם לזכרנות והסברה, ביום השישי האחרון במרכז למורשת יהדות בבל, והוא איתנו היום. ערב טוב לך דוקטור כהן. ערב טוב, שלום רב לכם. ערב טוב דוקטור כהן, איזה מיעוט עוד נשאר בשנות ה-60 בארצות ערב? הייתי בטוח שכולם, כולל המשפחה שלי, עלו לארץ. זה לא בדיוק נכון. כשאתה אומר מיעוט, אנשים המאזינים חושבים שזה מאות. לא, זה לא נכון. היו אלפים. למשל במרוקו היו 70,000 יהודים, בלוב 5,000, בסוריה 7,000. כלומר, זה לא בודדים. בואו נתחיל מההתחלה. במצרים למשל גם היו 5,000-6,000 יהודים. במצרים, ביום הראשון של המלחמה, ג'מאל עבד אל-נאצר הורה לעצור את כל היהודים הגברים מגיל 16 עד גיל 80. באיזו אבטלה? גייס חמישי. אין סיבה רשמית. לא אומרים לנו, לא אמרו ליהודים למה הם נעצרים. המודיעין הגיע לבתיהם של היהודים, הכל, אני מספר לך לפי ארכיונים ולפי רעיונות שערכתי עם אותם יהודים, ואחד מהם הוא מוניר סלומון, שהוא איש תקשורת מוכר. נכון, מערוץ אחד. המודיעין, איש המודיעין ביקש מהיהודי, אני רוצה לשוחח איתך 5 דקות, רק 5 דקות, תבוא אלינו. היהודי תמים הולך לשם בלי שום מזוודה, בלי כלום, והקצין אומר לו, אתה עצור. המצרים עצרו כ-600 יהודים, והם נשארו בכלא המצרי בין חודשיים לשלוש שנים. כלא מצרי? כלא מצרי, כלא זוועתי. הם עונו, הם הושפלו וחוו זוועה. הכל זה נקמה. המניע הוא נקמה. לא רק במצרים. בלוב למשל היו פוגרומים. במצרים לא נהרגו אנשים לשמחתנו. בלוב 17 יהודים נרצחו, מאות נפגעו.
ההמון הזועם, איך יכול להיות שהיהודים מנצחים את המלחמה? אנחנו צבאות ערב ובסנו השפלה שהערבים לא יכלו לשאת אותה. הם יצאו לרחובות, הלכו לשכונה היהודית בלוב, בבנגזי ובטריפולי, עשו שבטים ביהודים, שרפו בתי כנסת, בזזו רכוש ורצחו 17 יהודים. זה השלטונות או ההמון הספסוף? השלטון הוא שהכוון, השלטון הוא שהכוון את את הפורעים, את הספסוף הערבי לעשות זאת. השלטון, בעיקר הלוב, הלובים לא רצו נוכחות יהודית, הלובים לא רצו לוב נקייה מיהודים. המצרים זה גם השלטונות. בוא נלך יותר לסוריה. סוריה לא היו הרוגים, אבל עצרו, הייתה הקבלה ליהודים, הגבילו את היהודים, תנועתם הוגבלה, ואמרו להם, אתם לא מתרחקים, אתם מתרחקים רק עד 3 קילומטר מאזור מגוריכם. הם שם אותם בגטו. עיראק, עיראק, אנחנו שמענו בהרצאה שהעברתי ביום שישי את העדות של מישהו היה בכלא העיראקי, הוא נשאר 6 חודשים בכלא, 70 יהודים היו בכלא. כאן זה לא השלטונות אלא קצינים במשטרה שרצו לעשות כסף, לקחו יהודים כופר ורצו, כן, ביקשו כופר, אתם תשתחררו, הם תשלמו, ממש כך. גם במדינות אחרות, בתימן היו הפגנות, בעדן הבריטים ששלטו שם הבריחו 150 יהודים, בלבנון, בלבנון, נכון, נכון, בלבנון, כאן נולדתי, באזור שכונת היהודים, חארת אל יהוד, חארת וואדי אבו ג'מיל, אזור שכונת וואדי אבו ג'מיל היה סגור לחיצונים. מדוע? משום שהגיע מידע מודיעיני למשטרה שמוסלמים מתכוונים לבוא ולרצוח את היהודים, לגנוב ולעשות הרס, להרוס את החנויות. לכן השלטונות הגנו על היהודים, שמו ג'יפים, טנקים, וכל אחד שנכנס או יצא נבדק, נבדקה זהותו. עכשיו אני מדבר איתך על המדינות ששמרו על היהודים. לבנון שמרה על היהודים. מדינה נוספת, מרוקו. מרוקו בטוח שמרה. מרוקו שמרו על היהודים, אף על פי שהיו 2 יהודים נרצחו על ידי מפגע בודד, כמו שאנחנו מקנים, ועשרות יהודים נפצעו. נפצעו בדקירות, דקרו אותם, הספסוף הערבי דקר אותם. אבל המלך, איראן, הארכיונים לא מתייחסים לאיראן, איראן זה לא מדינה ערבית. אני לא ראיתי שעשו, לא היה משהו מיוחד. הפוך, זה היה שלטון של השאה. נכון, השלטון של השאה היה איתנו. אז לא היה אירוע מיוחד. אם אתה נדרש להכניס לטבלה כזאת בראש הטבלה ובתחתית הטבלה ביחס ליהודים, מהטוב לגרוע, מי בראש? הטוב, כן? מרוקו וטוניסיה ולבנון. והרע? והרע, לוב, נרצחו 17 יהודים, לוב, מצרים ועיראק. וניסית במחקר שלך, במחקר ההיסטורי שלך, לפענח את הסיבה מאחורי זה? נכון, אמרתי, המניע לא, מה נקמה. כן, אבל אין משהו אחר. לא, אני שואל את השוני בטבלה. מדוע לדוגמה במרוקו זה היה כך, ובעיראק, כפי שציינת שהייתה בתחתית, זה היה אחרת? האם ניסית לעלות על הסיבות? אני מעריך שקודם כל במרוקו היו 70 אלף יהודים. אני לא אומר שלא היה כלום, היה חרם נגד היהודים. אני לא אפרט, היה חרם נגד היהודים, הערבים לא רצו לקנות, לא רצו ללכת לרופאים היהודים. הייתה תנועה אנטי-יהודית, הייתה מפלגה, אבל אני לא אלך לפירוט. מדוע? כן, כי מרוקו
ההשפעה הצרפתית הייתה, עדיין יש להם השפעה, כלומר הצרפתים לחצו על המרוקאים, על הטוניסאים. אתה יודע שהמערב, מרוקו זה מערב. אבל הנה, עד עכשיו יהודים לדוגמה במרוקו יכולים להסתובב חופשי, אבל זה לא מיוחס לצרפתים, העובדה שיהודי יכול להסתובב במרוקו היום. המרוקאים הם, בוא נגיד ככה, הם לא כשאר העמים. המרוקאים והטוניסאים הם אימצו את עקרונות החירות ובן אדם, דמוקרטיה. זה ההסבר היחיד שלי. יש הבדל, אולי יש הבדל באסלאם המגרבי לעומת האסלאם המזרח תיכוני? לא, האסלאם הוא אסלאם. האסלאם האמיתי אומר לך שאתה צריך להגן על האהל הזומה, על היהודים, על אנשי הספר. אז אולי לא האסלאם, אבל אולי יש הבדל על ה... האסלאם זה הקיצונים, זה הפרשנים הקיצונים. מדינות כמו לבנון למשל, מדוע הגענו הלבנון עם היהודים? זה ממשל, הנשיא הוא נוצרי, וההשפעה הצרפתית הייתה גדולה, ניכרת. אז אתה מבין? הבנתי. ובמרוקו השפעה צרפתית, טוניסיה גם השפעה צרפתית. איפה אין השפעה צרפתית? עיראק, סוריה, לא הייתה השפעה. אז אתה חושב שאחת הסיבות יכולה להיות הזיקה לעולם בברכאות המערבי בזמן? כן, כן, אין ספק. זה ההסבר היחיד. מה לגבי מקומות קדושים ליהודים כמו קבר יונה, קבר חזקאל, אנדרטת הפרהוד, בית הכנסת באלכסנדריה, מקומות שהם עתיקים וקדושים ליהודים, האם בהם גם נפגעו או שזה... לא, לא, לא נפגעו בזמן מלחמת ששת הימים. הם רצו למקום ומהר ומיד לקחו את היהודים. הרי מי שהכי נפגע או הושפלו במרכאות זה המצרים. המצרים, אנחנו זוכרים את האיומים של רדיו קהיר, אנחנו זוכרים מה אמר ג'מאל עבד אל-נאצר, איפה הוא רוצה לזרוק את היהודים ואת ישראל לים ולשמיד אותנו. לכן הם לא ציפו שהם יפסידו, וההפסד היה צורב, היה כל כך משפיל. אומרים על זה אל-נקסה, הדבוסה, אל-נקסה בערבית. לכן התגובה הייתה מאוד מהירה. לא דיברנו גם על הפקעת רכוש. המצרים לא רק שקלעו את היהודים, גירשו את משפחותיהם והפקיעו רכושם של רוב היהודים, רכושם. יש עומדה של מהבנק, רכוש? הפקעת רכוש שוד לאור היום, לא רק המצרים, הלובים, המצרים והעיראקים הפקיעו את רכושם של, של היהודים. כן. הנושא הזה עלה בשנת 77 עם בגין וסאדאת בהסכם השלום המפואר שהיה באותה תקופה? הנושא הזה של... לא עלה, עד היום הזה לא עלה. נשאר מתחת ל... רק כן. היום, במלאת 50 שנה למלחמת ששת הימים, אני ראיתי מאות מאמרים, כולם על ישראל, על הגרעין, על הנושא... נושא המלחמה, פרשנות, מלחמה, ישראל, מצרים, אף אחד כתב, לא כתב על הנושא, על נושא סבלם והרדיפות שהיו במדינות ערב. אני מקווה להתחיל מחקר חדש בנושא, אבל לצערי זה לא מעניין את אף אחד, ומאוד קשה למצוא מימון למחקר. אני מקווה שימצא גורם שיכול לממן אפילו חלקית את הנושא הזה. דבר עם שלדון אדלסון, זה הוא מתיימר לעשות. מקווה. דוקטור רדי כהן, יש לך שאלה נוספת? לא, לא, לא. רציתי לחזק את ידיו במחקר ובתיעוד ההיסטורי. אני יכול להעיד על דוקטור רדי כהן שהוא עושה הכל, לא, גם מהמוח, ויש לו מוח, גם מהלב, כי כל הדברים שהוא עושה, הוא מאמין בהם. זה לא... איזשהו, הוא לא כתוב, הוא לא, הוא כתב ספר, הוא לא כותב את הספר בשביל בוא נמכור כמה שעות עקים, אלא בשביל להביא למודעות. אגב, לא נגענו בסיפור האישי הפרטי של דוקטור אדי כהן, זה אולי לא, לא המקום עכשיו, אבל ממליץ לכולם קצת ביוטיוב להקיש אדי כהן ולשמוע הרצאה שלך על יהדות לבנון, מרתקת, שם גם נחשפתי לסיפור האישי שלך. אחרי אתם מוזמנים. אוקיי, אז זהו היום בהזדמנות פעם הבאה. דוקטור אדי כהן, יושב ראש פורום קדם אזרחות והסברה, תודה רבה. תודה רבה לכם, להתראות.
בכל מקרה, דוקטור אדי כהן, אני אותו, אני אומר את זה בהיכרות אישית על האדם, הוא עושה, הכל עושה מהלב, כל מה שהוא מדבר עליו זה באמת דברים שמפריעים לו. עכשיו אני, בדומה, המרצה שלי אמר לי, איתמר, מה זה מפריע? אביו נרצח בלבנון. נכון. אביו נחטף, אחרי זה יתברר שהוא נרצח. נחטף ונרצח, זה בא מהרקע הכי אישי שיכול להיות רק. כן, אתה מבין. בסדר. זה היה מלחמה שלקחו את היהודים. היהודים שימשו כקלף מיקוח, וזה נכון. דרך אגב, מה שאנשים פה לא יודעים, שאמריקאים עשו אותו דבר ליפנים בקרבם. יודעים, דווקא יודעים. בקרבם. זאת אומרת, לקחו את היפנים, אמרו, אתם גייס 50. בסגנון המצרים ליהודים. נכון, קנו אותם מחנות ריכוז. כן, נכון. וזה האמריקאים שמאמינים בחירות, חופש וכל מה שזה יוצא בזה. הם אלה שקלו. הימים הם ימי פרל הרבור. ימים פרל הרבור, נכון? ימים קשים עבור האמריקאים ברמת הביטחון האישי והפגיעה המורלית. האמריקאים לא אוהבים מלחמה על השטח שלהם, אוהבים מלחמה על אפגניסטן. זה מזעזע, כן. הם התנקמו בעצם בישוב בקרבה, זה כמו שעכשיו נקרא את כל הערבים ונשים אותם באיזה מחנה ריכוז. לא יקרה. למה לעלות השערות? אני מקווה מאוד שלא. כן, חס וחלילה. אנחנו יהודים טובים. דרך אגב, גם מיכה גובר דיבר על זה. שעל פי ההלכה היהודית אסור לך לשלוט על עם זר. התייחס לגר בקרבך. בוודאי, אחד הציוויים הבסיסיים החשובים ביותר בתורה, גר, יתום, אלמנה. כן, זה מוזכר כמה פעמים בתורה, בלי סוף. זה מוזכר כמה פעמים, תשמור על הגר. יסוד, ממש יסוד, יסוד בתורה. גר היית בארץ מצרים. וההתמודדות שלנו עם הגר הישמעאלי שגר בקרבנו היא התמודדות כפולה ומכופלת. בוא נעשה לך סקירה קצת על ההיסטוריה. בתקופת ההתנחלות והשופטים, עם מי נלחמנו? עם הגר בתוכנו. מעבר לעניין הפילוסופי שזה מעניין. תקופת שיבת ציון, עם מי נלחמנו? עם הגר בתוכנו, עם העמים שהיו פה בזמן שלא היינו, בעצם היה מאבק איתם. בואו נתקדם קדימה. מרד הגדול, למה הוא פרץ? אחת הסיבות זה מאבקים, העמים שהיו פה. ועכשיו אנחנו חזרנו לארצנו, ועוד, אנחנו, בעצם זה אותה מלחמה, פשוט העמים משתנים, אבל אנחנו באותה מלחמה עם ה... איזה נמצאים בתוכנו ואיך אנחנו צריכים להתייחס אליהם. חשמונאים עשו את זה מאוד בפשטות, חיסלו את כולם כמה שאפשר. כן. טוב, נשמע קצת מוזיקה ובהמשך עורך הדין טליה ססון תהיה איתנו.